ונשאר עוד קליק אחד והסרטון שלי סוף סוף מוכן לעלות ליוטיוב. מעניין כמה כסף אני הולך לקבל מהסרטון הזה, השקעתי בו את כל השבוע. רגע, מה זאת אומרת זכויות יוצרים? למה הסרטון שלי לא יכול להשיג כסף? לפעמים שאלתם את עצמכם למה כל הזמן אסור להראות מוזיקה ביוטיוב, למה בטלוויזיה תמיד חייבים להוסיף את ההערה המציקה הזאת, ואיך זה כמעט הרס הפקות שעלו מיליוני דולרים. זכויות יוצרים זה חוק שאומר שאסור להראות יצירה של מישהו בלי שהוא מסכים, כמו סרטונים, מוזיקה ואפילו דמויות מסוימות. והמטרה של זה היא למנוע מאנשים לעשות כסף מתוכן של אנשים אחרים. ברוב המקרים החוק הזה עוזר, ועוזר ליוצרי תוכן בעיקר, אבל לפעמים זה עושה טיפה בעיות. בשנת 1790 החוק יצא בארצות הברית, אבל הוא השפיע רק על עיתונים ועל מוזיקה, אז זה לא עשה ממש יותר מדי לאדם פשוט. העבירה על החוק הזה יכלה ועדיין יכולה להביא לבעיות גדולות, שיכולות להביא לתביעות עצומות נגד העיתונים והמוזיקאים, אבל ניגע בזה בהמשך. בתקופה של היום, כשלכל אחד יש גישה להעלות סרטונים לרשתות חברתיות, צריך ממש להיזהר לא לעבור על החוק הזה, אחרת תמצאו את עצמכם במצב הבא. ב5 לאוגוסט 2023, אני יודע, מרגיש כאילו זה היה הרגע. היוטיובר העלה סרטון לערוץ שלו, שבו עושה אתגר של לגור בים ל7 ימים. הסרטון יוצא בתור הצלחה גדולה ואפילו שובר שיא של הכי הרבה צפיות ביום אחד. אבל, ב2 דקות ו39 שניות בפינה הקטנה בצד שמאל למעלה, הייתה אנימציה קטנה וחמודה של ירח שהופך לשמש. האנימציה היא סתם אפקט כדי להתחיל את היום החדש, ובשביל כל בן אדם רגיל זו סתם אנימציה שמוסיפה לסרטון. אבל אחרי כמעט שבועיים, האיש שהכין את האנימציה הקטנה הזאת, עשה סטרייק לסרטון והוריד אותו מיוטיוב. בשביל שתבינו כמה זה עשה, לפי הערכות הסרטון הביא כמעט $900,000, לא כולל הספונסר שהביא עוד כמיליון והחברה של הספונסר שכמעט איבדה את הפרסומת. והכל בגלל סתם אנימציה של 2 שניות שלא באמת אכפת לו ממנה. אבל לא תמיד תופסים את מי שעובר על החוק הזה, ולפעמים פשוט מעלימים עין. אם אתה לא כזה גדול ומפורסם, לפעמים פשוט לא אכפת ממך, ונותנים לך לעשות די מה שאתה רוצה במקומות כמו יוטיוב וטוויץ'. כל אתה מביא צופים וכסף, הם לא יעשו נגדך כלום. ויש אנשים שגונבים להם את התוכן קבוע, ומשיגים מהם המון כסף בלי שהם בכלל יודעים על זה. לעומת זאת, מחוץ לרשתות חברתיות שבהם ההשלכות לא סופר גדולות, ברוב המקרים, בטלוויזיה כל דבר קטן יכול להביא אותך לבית המשפט על תביעת זכויות יוצרים. אפשר לקחת ממך 100,000 שקל על קליפ דפוק של 5 שניות שהשתמשת בו. והחלק הכי גרוע, צריך לשים לב לכל דבר קטן לפני ששמים אותו בטלוויזיה, אחרת תגיעו למצב הבא. בשנת 2011, ערוץ 12 היה הערוץ ששידר את התוכנית האח הגדול, ובפרומו לאחד מהפרקים הם השתמשו בשיר Maybe You Are. בשביל כולם זה היה סתם פרומו לתוכנית ריאליטי דפוקה, אבל בשביל אסף אבידן זה היה משהו הרבה יותר מזה. אסף אבידן הוא זמר, ואחד מהשירים שלו הם Maybe You Are, וערוץ 12 לא ביקש ממנו רשות להשתמש בשיר לפרומו הזה. בתביעה הוא אמר שזה פוגע לו בתמונה, בגלל שאנשים רואים את האח הגדול בתור תוכנית נמוכה וגרועה. אחרי פחות מיומיים ערוץ 12 הוציא את השיר מהפרומו, אבל אסף עדיין הלך ותבע אותם. מעניין למה באמת. והצליח להשיג 300,000 שקל מהתביעה. הכל סתם בגלל שהשתמשו לו בשיר בשביל פרומו לתוכנית. אז קיצר, תזכרו לא לגנוב תוכן. And credit the creators. ג'אק, בבקשה אל תתבע אותי. לכל מי שנשאר עד פה, הנה קליפ בונוס של מיסטר